Здравствуйте. את צ'כוב אפשר לשחק בכל בגד. כולם כבר נרדמו מזמן. לא ישנה רק אשתו, אשתו הצעירה של הרוקח. אלה הקצינים החוזרים לקסלקטים ממושל המחוז. בעלי ישן שינה מתוקה, חולם חלומות. בכלל, בעלים הם מין סיפור משעמם שטוב היו עושים לו ישנו תמיד. מה? אתם הקצינים. אתם פשוט חייבים לבוא לפה יותר. נורא לומר כמה משעמם כאן. אני בעיר הזאת פשוט מתה. נפלאה שלי, נערת מקהלה, מופלאה שלי. פתאום! אני יודעת שיש הרבה פעמים בהצגה הזאת פתאום. ככה זה גם בחיים, לא? פתאום נשמע צלצול בדלת. בעלי כאן. בעלי, אצלך? אני לא יודעת כלום. את משקרת. אני מזמן יודעת עלייך. אני יודעת עלייך הכל. אני יודעת שבחודש האחרון הוא בילה אצלך כל יום. תני לי את התכשיטים. הצגה מדהימה, מאוד מרגשת. לימור היא שחקנית בחסד, הייתי קורא לה מיקי קאם של תיאטרון גשר. מדהים, מפתיע, מרגש, מצחיק, מומלץ מאוד, נהניתי.